ונגיד שהגרסה של צהל נכונה, עדיין התוצאה היא תוצאה בלתי נסבלת בכל קנה מידה. חלק מהבעיה זה האופן הכוחני, הברוטלי והטוטלי של התקפות חיל האוויר, שכתוצאה מהן נהרגים אזרחים. 11 פעילי שלום בלבד מאירלנד וממלזיה נמצאים על הרייד של קורי שעושה ממש עכשיו את דרכה לעברנו, והם מביאים איתם 800 טון של ציוד הומניטרי, רובו מלא. אנחנו לא זרוע של מערכת הביטחון, לא היינו, איננו ולא... למה אתם נגרעים גלי צהל? טוב, עזוב.